46, טל מצליח, אקדח מעשן. נתחיל ב-3,500 דולר, יש לנו כבר 3,600, 3,800 דולר, 4,000 דולר בשורה האחרונה. 4,000 דולר הגברת בשחור, 4,400 דולר באינטרנט. 4,400 דולר באינטרנט. 4,600 דולר ליאנה פעם ראשונה אצלנו בטלפון. 4,600 דולר ליאנה בטלפון. 5,000 דולר ליאנה בטלפון. 5,000 דולר ליאנה בטלפון. 5,500 הדס בטלפון. 5,500 דולר הדס בטלפון. 6,000 דולר ליאנה בטלפון. 6,000 דולר ליאנה בטלפון. 6,500 דולר הדס בטלפון. 7,000 דולר אצל ליאנה. 7,500 דולר הדס בטלפון. יש גם 4 אנשים באינטרנט. יש גם באולם. עוד מישהו מצטרף. 7,500 הדס בטלפון. אני מוריד את הפטיש. 7,500 דולר, אני מוריד את הפטיש, אפשר איתי? 8,000 דולר, בוקר טוב. 8,000 דולר איתי בטלפון. 8,500 דולר הדס בטלפון. 8,500 הדס בטלפון. פעם שנייה, ב-8,500 דולר. 8,500 אצל הדס בטלפון.